אנחנו עכשיו יוצאים למסע חד מיוחד, הכי מיוחד שעומד להיות. אנחנו עומדים לנסוע, אני, אירד, עמית, זאת עמית, זה אירד, זאת עמית, זה אירד, אל תתבלבלו, הם קצת דומים, אבל לא. אנחנו עומדים לצאת למסע חד פעמי, לפגוש את חולי פגועי, מתמודדי הפרעות נפשיות. המסע הולך להיות מיוחד, ונתחיל עם גיורא פלג. מניה דיפרסיה, משהו יוצא מן הכלל שהוא בכלל לא הבחור שחולה. אז בהצלחה לנו, בהצלחה עם האוטובוסים, רק טוב שיש. למישהו משהו להוסיף לאומה? אמן. בין הרגש לבין השכל שלהם, שהם שקועים בעצמם, בתוך המחלה של עצמם. זה אנשים שלא תמיד הם יכולים להיות מדריכים טובים באנוש. ולי יש את היכולת הזאת, ובגלל זה גם לקחו אותי, בגלל הרקע שלי. אז לקחו אותי לתפקיד הזה. לא מעניין אותם, בתכלס, לא מעניין אותם ממקרים של כמונו למשל. כי אם זה היה מעניין אותם, אז הם לא היו לוקחים ומשלמים לנו 2,400 שקל לחודש. איך אפשר לחיות מ-2,400 שקל לחודש? רק תחשוב על זה, עזוב את כל הבעיות מסביב. עזוב את התרופות, תתאר לעצמך מצב שאתה צריך להתקיים מ-2,400 שקל לחודש. אתה צריך לקנות בגדים, צריך לקנות תרופות, צריך לשלם שכר דירה. אתה צריך סיגריות, יש הרבה שמעשנים סיגריות. אם לא עוזרים לבן אדם שהוא מתמודד ומקבל קצבת נכות של 2,400 שקל, אם המשפחה לא עוזרת לו, הבן אדם יכול להגיע לרחוב בקלות. והעמותה גם עוזרת למקרים כאלה פה? יש פה, מה זאת אומרת העמותה? העמותה למשל יש לה כמה סוגים של שירות שהיא נותנת. היא נותנת דיור מוגן, שבן אדם מקבל חדר בדירה, ומשלם על זה יחסית יותר זול אולי טיפה, ואז לוקחים נגיד 4 חבר'ה כאלה, שמים אותם בדירה אחת, והם חיים, וכאילו המדינה עוזרת להם בטיפה, בקטע של הדיור המוגן. יש לנו פה מועדונים חברתיים, כמו המועדון החברתי הזה שאני מדריך בו. יש לנו מועדונים תעסוקתיים שהם מתקיימים בבוקר, שיותר עובדים בקטע של חמר וכל הדברים האלה. שזה מועדונים שהכל מצטרפים אליהם בחינם? כן, המדינה מממנת. ברגע שבן אדם הוא נכה, מעל 40% נכות, יש לו סל שיקום. בסל שיקום הזה מחליטים מה לתת לו. שעה 6 בבוקר ואנחנו בדרך לחיפה. קמנו לפני כמה זמן קמנו? 40 דקות. לפני משהו כמו 40 דקות. ואנחנו הוארנו בדרך סתנית. וואו, הוארנו בדרך סתנית, אנחנו לא בהכרה בכלל. סליחה. גיא, אתה רוצה כמה מילים? רע לי, מר לי. אבל אנחנו נהנים? כמו עץ השדה. כמו עץ השדה. כדוגמה, עשתה את הדוקטורט שלה ולקחת איזושהי התערבות שקוראים לה ניהול מחלה והחלמה, וההתערבות הזאת זה סוג של intervention, כאילו איך עובדים עם בן אדם, והיא רצתה לבדוק שאלה מחקרית, האם מי שמעביר את ההתערבות הזו משפיע על התוצאות של ההתערבות. מי זה לא כאילו כאינדיבידואלים, אלא כקבוצה. ובדקה 3 גורמים שונים, אנשי מקצוע והמדריכים, שהם אנשים פארה-מקצועיים, זאת אומרת אין להם תואר רשמי הכשרה, אבל לפעמים יש אנשים שעובדים שנים בשטח, והשלישי זה היה תנועה מאוד מעניינת בשם
consumers providers, צרכנים נותני שירות. גיורא השתתף, אני חושב שהוא עזב, הוא קצת מאוד סוער, אני חושב שהוא התעצבן והלך אחרי הפגישה הראשונה, אבל הוא לפחות היה, אני יודע, במפגש הראשון, שהיה את פאולה כשהתאבקתי, בטח הוא זוכר יותר טוב ממני. והאנשים האלה הם אנשים שמה שנקרא היו שם, באיזשהו שלב בחיים שלהם הם התמודדו עם בעיה נפשית, ואם בעבר הם מסתכלים על האנשים האלה שהם בטח משהו דפוק אצלם, היום אומרים, מבינים שיש ערך במה שנקרא ידע וניסיון. אומרת שבריאות הנפש יעבור מהמדינה שזה אף פעם לא היה מתוקצב ורק היה תלוי בתקציבים שיש באותו שנה למשהו יותר ממוסד ומסודר עם תקציבים קבועים שכל שנה מתעדכנים, שזה במרפאות בקופת חולים, אוקיי? אז ביולי 2015 בריאות הנפש, כל הטיפולים, גם מפקודים, גם זה, הכל עובר מהמדינה לקופות החולים. זה כבר עבר סופית. ב-2015, ביולי. כן, החוק סופית, זהו. זה כבר מ-1999, משהו כזה כבר ניסו להעביר, נכון? זה ממש סיפורים. המליצו על זה בוועדת נתניהו. מטורף, משוגע. יואו, מדהים פה! ונוף משוגע. אני הולכת ללמוד על רפואת הנפש, אני הגדולה. ובתקווה שלא תדבק. אני לא רואה בכלל כלום, אבל... הנה, ופתאום עלינו פה על הגג של הבניין. של האוניברסיטה. פשוט קלטנו את הנוף הכי יפה בעולם. מטורף. יולו, מה שנקרא. חרפה. זה לא הגנים הבאים. זה לא הגנים הבאים, אבל עדיין. זה כאילו, זה מטורף, כמה שזה מעניין. אתם אפילו לא מבינים כמה אני אלמד את זה שאני גדולה. זה מה שאני אעשה. לתודעה, כאילו הם חיים, אמרנו 15%, זה המון, 1 מ-4 נשים, רק לזרוק מספרים, כאילו אנחנו לא מודעים לזה, אנחנו חיים את החיים שלנו, לא רואים את זה, כאילו לדבר את הרפואיות הרגילות, אנחנו נורא רואים מסביבנו. זה דבר מדובר, אנשים מדברים על זה, כשמגיע... זה לא דבר שממש נראה, לעין, זה... אבל גם בדלקת גרון אתה לא רואה לעין. כלומר, אם מישהו צרור או משהו כזה, אתה רואה את זה, אבל לרוב אין שרידות בדלקת גרון, אין כאן, זה תופס מתארי הכל. כלומר, יש משהו שהוא הרבה יותר עמוק מזה, כלומר, בעצם התחום הפסיכיאטרי זה תחום שהוא לא בסופו של דבר מדובר. יש איזשהו בעיה, זה בזמן שהעסק הזה הוא הרבה יותר נפוץ ממה שאנחנו מודעים אליו. אנחנו מעדיפים כאילו להסתכל על המקרים כמקרים נקודתיים, ולא להבין שפשוט מדובר על משהו, כמעט אפשר להגיד, אי אפשר, זה הצד השני של להיות בן אדם כמעט אפשר להגיד, כלומר העניין של העניינים הפסיכיאטריים, זה דבר מאוד שכיח, נפוץ, הגבול הבנאלי, במובן שהרבה אנשים צריכים עזרה, וכל שכבות האוכלוסייה, זה חוצה מעמדות, כן, זה משהו שהוא למעמד מסוים. עד האשפוזים הלכתי למעקב אצל פסיכיאטר, היו לי 2 כוסות פלסטיק, מיליתי ב2 מים, נכנסתי לפסיכיאטר, אמרתי לו שלום, קוראים לי דודו, באתי למעקב. הוא מסתכל עליי איזה דקה ואומר לי, אתה סובל מפיצול אישיות. אמרתי לו, מה? בגלל 2 הכוסות, מה לי ולחבר הדמיוני שלי? הוא אומר, לא. היית פה לפני חצי שעה, אמרת שקוראים לך עידו. יש לי איזה חבר שגר בהוסטל, הוא מצטן, הוא לוקח איזה 13 כדורים ביום, שונים. יום אחד אני רואה אותו יוצא מהבית מרקחת עם 3 שקים. הוא אומר לו, אלון, קנית תרופות לכל ההוסטל? הוא אומר לי, לא, זה רק בשבילי. הוא אומר לו, וואלה, אתה יכול לעשות מזה כסף, תמכור באיביי. ערכה למתאבד המתחיל. עד היום הופעתי רק במחלקות סגורות. אמנם זכיתי שם להמון הצלחה, אבל זה לא חוכמה כל כך גדולה. מדובר בקהל שבוי, הקהל לא יכול לברוח. אגב, מה שטוב בלראות הופעה של משוגעת של חולת נפש, שתמיד יש את האפשרות שאני פתאום אעיף את כל הבגדים ואתחיל לרוץ פה ערומה באולם. אז יש לכם למה לחכות? כן, זה ספוילר. יש לי פסיכולוגית קורסית, פתאום כל דבר שעובד נשמע נורא מיני. יורם, אני מרגישה שאתה לא מאפשר לי לחדור אליך. תחדרי בכיף, אני יודע.
אז סיכמנו, אני פגוע נפש, הכל בסדר, נמאס לי שכולם נהיו מבינים גדולים, לכל אחד יש דעה בנושא. למשל, נמאס לי שאומרים שכל החולי נפש הם רוצחים. סליחה, לא כל החולי נפש הם רוצחים. יש גם גנבים, שקרנים, פדופילים, אנסים וכולי. אחרי התיכון, שנה אחרי התיכון, בשנת 2000 או 2001, לראשונה כאילו הייתי במפגש אצל פסיכיאטר, ולראשונה הבחינו אותי בהתחלה בדיכאון, ואז התחלתי גם עם כדורים. איך סתם מעניין, כאילו איך מבחינת העלייה ממש לבמה שלך ועוד 4, אני גם זוכר קראתי את הכתבה שלכם שהייתה בידיעות אחרונות, איך זה עזר מבחינת התמודדות, מבחינת שאתה מוציא את זה החוצה? דבר ראשון, כשעבדנו על המופע, אז משהו שזה נורא עזר, זה שהיינו צריכים להסתכל על ההתמודדות שלנו ועל ההפרעות שלנו מזכוכית מגדלת. אז כאילו, פיתח לנו את המודעות כלפי מה יש לנו, התחלנו להבחן בדיוק מה זה, התחלנו להבין מה זה. ועצם העבודה שאנחנו עולים על הבמה ומדברים ומקבלים אותנו עם זה, אז זה נותן לנו חיזוקים, כאילו, א' כל זה נותן חיזוקים, זה שאנחנו מצליחים להצחיק את הקהל, זה נותן חיזוק, טוב בן אדם, כל אחד זה ייתן לו חיזוק. ודבר שני שכאילו, אוקיי, אנשים בהם אומרים לנו כל הכבוד, מקבלים אותנו. Sweetheart is bleeding in the snow cone. So smart she's leading me to ozone. Music, the great communicator. Used two sticks to make it in the nature. I'll get you into penetration. The gender of a generation. The birth of every other nation. Look your way, the gold of meditation. This chapter's gonna be a close one. Smoke rings, I know you're gonna blow one. All on a spaceship persevering. Use my hands for everything with steering. שלנו במדינה, בבריאות הנפש, שמשרד הבריאות לקח, אז בשיקום, אנחנו מדברים על שיקום, אנחנו לא בבריאות הנפש, אנחנו מדברים שיקום, אבל כשאז רצו, כשהוציאו את חוק שיקום נכנס, אז הציעו את זה לרווחה, כי מה זה אנשים בעלי מוגבלויות, ויש יחידת נכויות בתוך הרווחה, והרווחה לא מתעסקת עם זה, שבעיניי זה השינוי שצריך להיות, שהרווחה והשיקום צריכים להתחבר, כי הרווחה קודם כל נמצאת בכל עיר, והיא גם ככה... הרווחה לא חלק מזה? לא, הרווחה, זה שייך למשרד הבריאות, השיקום שייך למשרד הבריאות, כי משרד הבריאות היה היחיד שהרים את הכפפה, באותה תקופה לא זוכרת מי היה השר, אבל לא הסכים לקחת את זה, את השיקום, הרווחה לא מסכימים, היום הרווחה לא מטפלים בתוך, סליחה, הם לא מוכנים לתת, נגיד, הם לא עושים סלי שיקום. Your image in the dictionary. This life is more than ordinary. Can I get you maybe even 3 of these? Coming from a space to teach you of the Pleiades. Can't stop the spirits when they need you. This life is more than just a read through.